שלום עליכם, ברוכים הבאים בשם השם. אז אנחנו נלמד בעזרת השם שתי דברים, הקדמה של הרב חרל"פ להגדה של פסח. מי היה הרב חרל"פ? הרב יעקב משה חרל"פ, יש לך את, אופה, זה הדף השני שם מתחת, אחד מתחת, הנה, בדיוק. אז הרב יעקב משה חרל"פ יש לו סדרת ספרים שנקראת מי מרום, בזמנו באלו למדנו כמה שיחות מהספר שלו אורי ואישי, תלמיד חבר של הרב קוק, היה ראש ישיבת מרכז הרב, הרב חרל"פ, דברים עמוקים ויפים. אנחנו נלמד על מה שמתגלה בליל הסדר והתוצאה של זה, כמה צריך להתכונן, מה קרה בדיוק שם בליל הסדר, ואם נספיק נראה גם כמה דברים של השם ישמואל על הצורך בהכנה. שואלים למה יש כמה זמן של בין הזמנים לפני פסח, אז בשביל מה יש בין שבועיים, זה הרבה, זה תקדים, זה תקדימי, אפילו יותר מבתי הספר, למה? מה אתם אומרים? הכנה. הכנה. צריך לעזור לאמא. זה ודאי שזה הכנה גשמית, להכין את הבית, לנקות, אבל צריך פה גם הכנה רוחנית, ולכן פינו את כל הלוז רק כדי מה? להתכונן מבחינה רוחנית. למה זה? צריך להבין למה ההכנה פה היא כל כך חשובה. כשנבין מה קרה ביום הזה, ונבין מה הולך לקרוא עוד פעם, ממש כעת חיה, נכון? עוד שבועיים, ממש, בדיוק ככה, ככה זה יוצא. לא יאומן. היום עוד שבועיים, שריפת חפץ. כל אחד יסיק את המסקנות, לראות איך לחלקל את הימים הקרובים. אנוכי השם אלוקיך, זה הקדמה של הרב חרל"פ להגדה של פסח, בעזרת השם. יציאת מצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. הנה, פסוק זהו היסוד והעיקר לאמונת האלוקות בעולם. כן? ואזכיר כאן עניין יציאת מצרים לומר כי על ידי העמקה וההתבוננות בגדלות יציאת מצרים ובאיכות נפלאות הניסים מגיעים לידי אמונת אלוקות, וכן כל קיומי המצוות הם זכר ליציאת מצרים, ואפילו יום השבת שהוא בעיקר זכר למעשה בראשית, בכל זאת צריך להזכיר יציאת מצרים בקידוש היום. למה אנחנו מזכירים יציאת מצרים בכל כך הרבה מצוות? מזוזה, תפילין, קידוש, קדש לי כל... למה כל הזמן מזכירים יציאת מצרים? מה אומרים? אתם כבר צריכים לדעת. למה? זה בסיס כל האמונה. למה זה בסיס כל האמונה? למה אנחנו אומרים, ראינו את זה בקוזרי, למה הוא שואל, למה הוא לא אומר אנוכי השם אלוקיך, אני מאמין באלוקי השמיים והארץ, מה הוא אומר לו? אני מאמין במי שברא את העולם ומנהיג, מי שברא את, מי שהוציא את עם ישראל ממצרים. למה? כי בבריאת העולם לא היינו, ביציאת מצרים כן היינו, עם ישראל היה זה מאורע היסטורי, אף אחד לא היה נמצא בבריאה. זה שאנחנו מאמינים בבריאת העולם, זה תוצאה של יציאת מצרים. זאת אומרת, ליל הסדר, פסח, יציאת מצרים, זה יסוד כל התורה כולה. בזמנו, דיברנו על כיבוד הורים, עשינו על זה שיעור, והסברנו שיש שיטה שאומרת, ארוך השולחן מביא אותה, שבעיקרון לרב, ראינו את זה בקידושין, שלרב לא לקום יותר מפעמיים ביום, שלא יהיה כבודו גדול מכבוד המקום. אבל להורים יש מקום שהקדוש ברוך הוא אומר, תכבד את ההורים אפילו הוא כביכול יותר ממני. למה הרב לא? אתה עושה קריאת שמע פעמיים, אתה עמוד בפני הרב 15 פעמים, לא מתאים. אבל בפני ההורים זה משהו אחר. למה? הסברנו שזה יסוד מאוד חשוב. שלמה אנחנו מאמינים ביציאת מצרים? למה מאמינים ביציאת מצרים? איך אתה יודע שבאמת יצאנו ממצרים? תגיד את האמת. מסורת. מסורת, מה אבל בן? זאת אומרת... היסוד של האמונה ביציאת מצרים מתחיל במה? בכיבוד הורים. לכן כיבוד הורים נמצא בצד של בן אדם למקום. כי אי אפשר להגיע לאמונה בקדוש ברוך הוא בלי המסורת. כי אנחנו אמרנו שהיסוד להאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה יציאת מצרים. והיסוד להאמין שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, מה זה? כיבוד אביהם. ולכן שבועיים לפני פסח מתחילים בכיבוד הורים. מתחילים כיבוד הורים, עוזרים, לא שואלים שאלות. קושיות זה בליל הסדר. אמא אומרת לנקות, מנקים. אבל אמא זה לא חמץ, זה לא הזמן הפלפולים האלה. אז קודם כל, הכנה פתוחה לליל הסדר, כיבוד הורים. באמת, ההורים צריכים עזרה, ויש הרבה הכנות וקניות, ומי שיש לו גם אחיינים, אז בכלל, זה כבר עוד אירוע רציני. הבית כבר נהיה בית של גדולים, ופתאום הנכדים מגיעים, וצריך להיערך לכל האירוע, לשים את כל כלי הזכוכית בצדה, אם סתם לא, הכוונה בקיצור. צריכים...
צריכים הכנה, צריכים עזרה. אז קודם כל הניקיונות הם עזרה. אבל הוא אומר שבאמת, היסוד, האמונה שלנו, מה זה? אנוכי, השם אלוקיך, מה? אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אפילו שבת, שהיא זכר למעשה בראשית, אנחנו מזכירים שמה, זכר ליציאת מצרים. כי אי אפשר להגיע לאמונה בבריאה, בלי אמונה ביציאת מצרים. והנה אמרו במחילתא, וישמע יתרו, כי יוציא השם את ישראל ממצרים. מגיד ששקולה יציאת מצרים כנגד כל הניסים וגבורות שעשה הקדוש ברוך הוא לישראל. מה יתרו שמע? יציאת מצרים. באור הדבר. דהנה גזרת השיעבוד שנאמרה לאברהם בברית בין הבתרים. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדום ועינו אותם 400 שנה. נכון? הייתה גזרה בברית בין הבתרים. אומר הרב חרל"פ, לא הייתה על הגוף בלבד, כי אם גם על הנשמה. הגזרה שנהיה עבדים, זה לא היה גזרה רק על הגוף, שהגוף ימשועבד, אלא זה היה גזרה על הנשמה. מטעם הידוע לפניו התברך שמו. הוא לא מבאר פה למה. הוא אומר שלקדוש ברוך הוא הייתה הסיבה שלו, אבל שהגזרה של השיעבוד לא הייתה רק על הגוף, אלא הייתה גם על הנשמה. ואם אמנם הבדל, יש הבדל בין הגוף לנשמה. שהגוף הוא למטה מן הזמן, וגבולי הזמן שולטים בו. בן אדם, הגוף שלו, הוא תחת ממשלת הזמן, מה שנקרא. ושייך לייחס בו גזרה לזמן ידוע. עד כאן העבדות, מכאן ואילך חירות. על גוף שייך להגיד, אני נכנס לכלא, 20 שנה, 200 שנה, 400 שנה. אחרי 400 שנה, הגוף יוצא מבית הכלא. אפשר לקצוב זמן לעבדות של הגוף. כי גוף זה דבר טכני, אתה מכניס אותו לכלא, מוציא אותו מהכלא. לא כן הנשמה, שהיא למעלה מכל זמן. הנשמה זה משהו אינסופי, אנחנו מאמינים בשארות הנפש, הרי מה אנחנו אומרים, גם לצערנו כשנהרגים האנשים, מה אנחנו אומרים? רק הגוף נהרג, אבל הנשמה היא, יש לה מקום גבוה וכו', הנשמה היא נצחית. אומר הרב חרל"פ, אם הנשמה היא נצחית, כל דבר שעובר על הנשמה, זה עובר אליו באופן נצחי. מה יוצא מזה? אם נגזרה עליה איזו גזרה, הרי היא נצחית ואינה נופלת תחת זמן. עבר, הווה ועתיד. הרי אצל ישראל עם קדושו, אם כי נטמא שגופם הוא כשאר גופי בני אדם, אתה רואה יהודי, אתה רואה גוי, זה נראה לך שזה אותו דבר, מבחינת גופנית, חיצונית. באמת אינו כן. יש הבדל גדול בין יהודי לגוי, למה? כי גם לגופם מידת הנשמה ותנאיה. וכשם שלא יצויר זמן עבדות וזמן חירות בנשמה, כך לא יצויר זמן עבדות וזמן חירות בגופם של ישראל. כמו שבנשמה, כל מה שעובר עליה זה נצחי, אז עקרונית, עם ישראל, שהגוף שלו משועבד לנשמתו, אם גזר את הגזרה על הנשמה שלו, לכאורה הגזרה הזאת הייתה צריכה להיות גם על הגוף שלו. ועכשיו אנחנו נתחיל להבין את מה שכתוב בהגדה של פסח, לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, למה? עכשיו אנחנו נבין למה יש הבדל מהותי, לגמרי בין נס יציאת מצרים לבין כל הניסים. אשר על כן, שונה הוא נס יציאת מצרים מכל שאר הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לישראל. כל הניסים, אפילו אלו שהם למעלה מן המציאות, בכל זאת באו בגדרי המציאות. גם ניסים, בסופו של דבר המציאות צריכה להכיל אותם. שכן המציאות עלולה לקבל שינויים. כי כל מה שבמציאות הנוכחית בין תמורה ובין שינוי. המציאות, הדברים כל הזמן משתנים. ונמצא שהניסים שהם שינויי המציאות, יש להם קו במציאות עצמה. הניסים, שזה דבר שהם שינויים שקורים במציאות, זה חלק מהמציאות. וכל זה לא ייתכן כלל במה שנוגע אל הנשמה, שהיא למעלה מן המציאות כולה, ואינה עלולה, לשום שינוי ותמורה. ניסים שייכים בגוף, שייכים במציאות העולמית. הנשמה זה לא משהו ששייך למציאות. הנשמה זה משהו שהוא מעל המציאות.
וכיוון שהוא מעל המציאות לא שייך בו שינוי. מה אנחנו אומרים אלוקיי, נשמה שנתת בי, תאוריי. מה זאת, מה זה אומר? שגם אם האדם תינף את הגוף שלו, הפח השמן הפנימי, כמו שקורא לו הרב קוק במאמרי הראייה על חנוכה, הפח השמן הפנימי זה דבר שאי אפשר לגוע בו. הנשמה, התאורה, הנקודה הפנימית היהודית זה דבר שאתה לא יכול לגוע בו. ורואים שבכל מיני נקודות קיצון, ופתאום הנשמה, הכוח הנשמתי היהודי מתגלה, ואנשים באמת רואים שיש פה משהו שכל מה שלא תגיד, כל מה שלא עבר, כל מה שמבחינה חיצונית נראה, יש בו נקודה פנימית טהורה שלא נוגע בה שום שינוי. ומכיוון שנס יציאת מצרים היה בעיקר בשביל הנשמה, לא היה שום אורח בהוויה כולה לגאולה זו. מפני זה היה נדרש לחדש קווים חדשים שלא היו ולא נבראו עדנה. ועל כן שקול נס זה כנגד כל הניסים והגבורות שעשה הקדוש ברוך הוא לישראל. עכשיו הוא אומר ככה, אם אנחנו מבינים שהנשמה זה משהו שהוא אין לו שליטה, העולם לא יכול, המציאות, העולם לא שולט על הנשמה. העולם יכול לשלוט על הגוף שלנו ולא יכול לשלוט על הנשמה שלנו. אבל מה שקרה במצרים, כן, זה מה שהוא יגיד בפסקה הבאה, זה גם שהנשמה שלנו הייתה בגלות. ולכן המצב היה הרבה יותר קשה. ועכשיו אנחנו נבין למה אנחנו אומרים שאילו לא הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא במצרים, היינו אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. למה? כי הגזרה של הקדוש ברוך הוא ועבדום ועינו אותם 400 שנה, זה לא היה רק גזרה על הגוף. זה היה גזרה מה? על הנשמה. אומרים שפסח, פסח, זה מה? זה גאולת הדיבור. למה זה גאולת הדיבור? כי מה שהיה בפסח הייתה גלות הדיבור. מה זאת אומרת גלות הדיבור? מה זה שאנחנו מדברים עם יורים? זה לא מעשים. אדם יושב בכלא, יכול לדבר מה שהוא רוצה. במצרים הייתה גלות הדיבור, זאת אומרת, גם הדיבור, שזה הנשמה, שזה הרצון, היו מה? למטה, היו בגלות, היו במציאות. לא רק שהיה, זה לא יודע אם היה אסור, אבל אם רואים את הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, הוא אומר ש... כשאברהם אבינו, הוא הכיר את בוראו, העולם כולו היה עובדי אלילים, זאת הייתה קונספציה, זאת הייתה תפיסה. ואברהם אבינו יצא מהקונספציה הזאת של, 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 של עובדי עבודה זרה, והתחיל להבין שיש פה כוח נשמתי בעולם, וגילה את הנשמה שלו, וגילה את הקדוש ברוך הוא. וכשירדו אבותינו למצרים, אומר הרמב״ם, לאט לאט הם חזרו לטעויות של עבודה זרה, שהיו בבני תרח אבי אברהם, ואומר, ועוד מעתקת, והעולם היה חוזר, והיו נאבדים לגמרי, צריך לקרוא את הדברים האלה, צריך לקרוא אותם כדי לראות אותם, אולי רמב״ם, ללכות עבוד עזרה, מישהו רוצה להביא לנו, שאנחנו נמצא את זה, אתה יודע איפה זה? כן, הרמב״ם, ללכות עבוד עזרה, פרק א', מספר, על איך שכל העולם היו עובדי עבודה זרה, וכולם, ועד שהגיע, כיוון שנגמל איתן זה, התחיל לשוטט בדעתו, והוא הקטן, ולחשוב ביום ולילה, והיה תמה, איך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמין, ולא יהיה מנהיג, ומי יסובב אותו. ואבי ואימו, ולא היה לו מלמד, ולא מודיע דבר, אלא מושקע ברוכזים בין עובדי עבודה זרה, טיפשים. ואבי ואימו וכל העם עובדים עבודה זרה, והוא היה עובד עמהן, וליבו משוטט ומבין, עד שהשיג דרך האמת, והבין קו הצדק, וידע שכל העם טועים, ודבר שגרם להם לטעות זה שעובדים את הכוכבים ואת הצורות, כיוון שיקיר וידע התחיל להשיב תשובות על בני אורכזים ולערוך דין עמהם, כיוון שגבר עליהם בראיותיו בגלל המלך לאורגון, עשה לו נס ויצא לחרן והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול, לכל העם להודיע עם שיש שלא היה אחד לכל העולם ולא ראוי לעבוד, והיה מהלך וקורא ומקבץ העם מעיר לעיר ומממלכה לממלכה, עד שהגיע לארץ כנען והוא קורא שנאמר ויקרא שם בשם השם אל עולם. אברהם אבינו היה בעולם, עכשיו תבינו, עולם אלילי, זה אומר שהבן אדם הוא קצת בהמה משוכללת, כי אתה עובד לפסלים, אין כוח עליון, אין נשמה, אין משהו פנימי יותר, אז הכל זה רק ממשלת הגוף. וכיוון שהיו המתקבצים לו ושואלים לו על דבריו, היה מודיע לכל אחד ואחד לפי דעתו, עד שיחזירו לדרך האמת.
עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, וחיבר בו ספרים, והודיעו ליצחק בנו, וישב יצחק מלמד ומחזיר, ויצחק הודיעו ליעקב, ומינהו ללמד, וישב מלמד ומחזיר כל הנביאים אליו. ויעקב אבינו לימד בניו כולם, והבדיל לוי, ומינהו ראש והושיבו בישיבה, ללמד חשב ולשמור מצוות אברהם, וציווה את בניו שלא יפסיקו מבני לוי ממונה אחר ממונה, כדי שלא ישתכח הלימוד. בסדר? אז אורות. והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב ונולדים אליהם, ונעשה בעולם אומה שיודעת את השם. שימו לב, עד שיערכו הימים לישראל במצרים, וחזרו ללמוד מעשיהם ולעבוד עבודה זרה כמותן, חוץ משבט לוי שעמד במצוות אבות, ומעולם לא עמד, עבד שבט לוי עבודה זרה, וכמעט קט, אומר הרמב״ם, והעיקר ששתל אברהם נעיקר וחזרו בני יעקב לטעות העמים בטעויתם ומאהבת השם אותנו משומרו את השבוע לאברהם אבינו, עשה משה רבנו ורבן של כל ישראל הנביאים ושלחו, כיוון שנביא משה רבנו בחר שזרחה, הכתירן במצוות ויהם דרך עבודתו, מה יהיה משפט עבודה זרה וכל הטועים אחריה. אבל זאת אומרת שעם ישראל במצרים הגיעו כבר למצב כמעט כמו המצב של מי? של תרח אבי אברהם. לכן אנחנו נראה גם, אנחנו זאת אומרת שהם נכנסו למצב שם, זה לא רק שעבדו בהם בפרך, הם נכנסו לתוך התרבות שאומרת שהטבע זה חזות הכל, ואם הטבע זה חזות הכל, זה אומר שהגוף שלנו זה חזות הכל, ואז אין לנשמה מקום להתבטא. עכשיו, כשאתה נכנס לקטע הזה, לצאת ממנו, זה מאוד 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 קשה. זה לא כמו שאני מכניס אותך לכלא, אני מוציא אותך מהכלא. זה שאתה נכנס לתפיסת עולם שהטבע הוא חזות הכל. וכזה דבר, להוציא אותנו מכזה דבר זה מאוד מאוד קשה. כי אתה כבר נכנס לסרט מסוים, לתפיסת עולם, לקונספציה. לקונספציה שמוציאה את הקדוש ברוך הוא, מוציאה את הנשמה מהאזור. עוד זאת, נחזור לדברים שלנו. ירידה נוראה לתוך מעמקי הטומאה והחלאה שהייתה אז במצרים. עד כי לא היה אפשר להתמאמה עוד רגע אחד. לא תיתכן כלל לגוף, כי אם אין הנשמה. וגם זהו מפלאי הכוחות הרוחניים. זאת אומרת, אנחנו אומרים שאם עוד רגע היו אחד, היו מחכים, זהו, היו כבר נאבדים לגמרי. הוא אומר, בגוף, מה זה משנה? תחכי עוד 5 דקות, עוד 10 דקות. הוא אומר, לא, אתה מבין שזה שהקדוש ברוך הוא היה צריך לדלג, לפסוח, כדי להוציא אותנו מהר, הגזרה לא הייתה, זה לא היה לנקודה הגופנית, אלא לנקודה הנשמתית. ומכיוון שהירידה הייתה מצד הרוחניות, לכן הייתה עמוקה כל כך עד התאום. לכן לא סתם אומרים שכשיהודים עולים, הם עולים הכי גבוה. כשהם יורדים, הם יורדים הכי נמוך. למה? כי היהודים כדי להצליח, הם חייבים לתת ביטוי לנשמה שלהם, כי יש לנו נשמה. אם אנחנו לא נותנים ביטוי לנשמה שלנו, אפשר חלילה להיות אפילו יותר גרוע מעובדי עבודה זרה, או לעשות את זה עוד יותר בעדיקות. אומרים שיהודי כופר, הוא כופר כבר כמו שצריך, כן? לא בערך, כי יהודים הכל זה עד הסוף. הם מצליחים בכל העניינים עד הסוף. ובגלל שיש להם פוטנציאל נשמתי שכזה. ואחר כשחלילה הם עוזבים, אז הם גם עוזבים מה? עד הסוף, חס וחלילה. ומשום כך לא היה אפשר לשום כוח בעולם לגאול את עם ישראל ממעמקי התהום והנשייה הזאת. עד שנגלה עליהם הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו וגאלם. סוד העניין הוא, כשם שעצם הבריאה הייתה יש מאין, הוא בא מאיתו התברך שמו לבדו, לפני שברא שום כוח בעולם, נכון? בריאת העולם, העולם היה יש מאין, ויאמר השם יאור ויאור, נכון? זה מפח, יש מאין. צריך לדעת שמתי העולם נברא, יש מחלוקת, אם העולם נברא בניסן, או העולם נברא בתשרי. מה הפירוש? השאלה אם אתה מדבר על הגוף או על הנשמה. כמו ילד, מתי הוא נולד? יש מי שאומר בגיל 0, יש מי שאומר בגיל 13, למה? כי מתי שנזרקת בו הנשמה, שהוא נהיה בר מצווה, אז הוא באמת נולד. אז מי שאומר שהעולם נברא בתשרי, זה הכוונה הגוף. אבל בניסן מה? נבראה הנשמה. מה שקורה בליל הסדר, בחצות הלילה, זה כמו שכולם, נכון, יש כאלה שקמים ותיקין בראש השנה, הרבה קהילות נוהגות, פה אנחנו לא זוכים, אבל הרבה, למה? כי אומרים שכל שנה מחדש, העולם כביכול נברא מחדש בראש השנה. מחדש כל שנה, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, טוב, ניתן עוד שנה, יאללה, תן לו עוד שנה. מה שקורה בראש השנה לגוף, קורה בליל הסדר לנשמה. הנשמה של העולם זה עם ישראל, והנשמה של הנשמה זה הנשמה של כל יהודי ויהודי.
וכמו שבבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא בריאת העולם, יש מאין, אותו דבר, כשהקדוש ברוך הוא הוציא את המצרים ממצרים, זה היה בריאה של יש מאין. זאת אומרת, שהיינו בעצם שם, כמו עובר במאי אמו, היינו בטלים לגמרי למצרים. המהות שלנו נעלמה לגמרי, וברגע אחד, הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, נפח בנו נשמה. סוד העניין הוא, כשם שעצם הבריאה הייתה יש מאין, הוא בא מאיתו יתברך שמו לבדו, לפני שברא שום כוח בעולם, כן, גאולת הנשמה, שמצד כל תנאי ההוויה כולה, לא תחול בגאולה, צריכה להיות על ידי חידוש כזה, שיעשה רק על ידי הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף, ולא על ידי שליח. כמו שאתה אומר, שהקדוש ברוך הוא בתארת העולם, ויאמר השם, יהי אור ויהי אור, כי אתה אומר, שמע, זה יצירת יש מאין, אי אפשר שמתווך יעשה את זה. אז עוד יותר מזה, ליל הסדר. ליל הסדר אי אפשר שאיזשהו אמצעי, מלאך, שליח, יוציא את המצרים ממצרים. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני ולא אחר, רק על ידי המפגש הזה, עם בעצם הנקודה האלוקית העליונה הכי גדולה, הקדוש ברוך הוא נגלה עליהם מלך מלכי המלכים, רק אז הופיעה הנשמה. ואומנם, כן, הגאולה של יציאת מצרים פעלה בעיקר על הנשמה שיצאה לחלוטין מכבלי השיעבוד. ומכאן ואילך, אפילו אם יהיו גלויות ושיעבודים, לא יהיו אלא על הגוף בלבד ולא על הנשמה. ומפני זה גאולת מצרים היא באמת גאולה עולמית, שאין אחרי הגלות, כי הנשמה יצאה לחירות עולמים, ויוצא את עמו ישראל מתוכה, מה? לחירות עולם. איזה לחירות עולם? אחרי זה האינקוויזיציה, ואחרי זה היה אושוויץ, וכל מיני צרות. אז למה כתוב ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם? הכוונה לנשמה. הנשמה הישראלית שיצאה ממצרים, יצאה לחירות עולמים. ויותר, היא לא תוכל להשתעבד. אי אפשר יהיה לכפות לגמרי את הנשמה היהודית. ולזאת, גאולת מצרים הייתה לא רק גאולה מגלות, טהרה מטומאה, אלא גם עלייה והתעלות עד אין קץ, והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני. כי אני השם המעלה אתכם ארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים והייתם קדושים כי קדוש אני. להיטהר מהטומאה היותר אחורה, ולהגיע עד הטהרה והקדושה יותר נהדרה. כי העלייה הדרגתית, מה שזה לאט לאט, לאט לאט הרב, לאט לאט, כן? היא רק כלפי הגוף. אבל הנשמה אין לה כל הדרגות וגבולים. בחיפזון, כמראה בזק היא עולה, למרומם מרומים עד אין קץ. תהליכים, לאט לאט, זה הגוף. הגוף זה לאט לאט, סרגל מאמיצים. הנשמה, בום, רק פתח לפתח. אתה רואה, לפעמים בעלי תשובה. אתה רואה בן אדם, פתאום פתאום אחרי 3 חודשים, אורות, שינה את כל הלבוש, רק הקדוש ברוך הוא, רק זה. איך זה קורה? איך שינוי כזה קורה? למה? כי ברגע שהנשמה מקבלת את ה... מתחילה לנשום, בום! זה מהלכים טובים, אתה רואה בעלי תשובה, רבנים, כל מיני בעלי תשובה, רבנים, משפיעים ועושים, אתה אומר, תשמע, אנחנו קראנו אותו בגלגול הקודם, לא, זה לא בדיוק היה ככה. ברגע שנתת לנשמה את האפשרות לפרוץ, הנשמה עולה. עכשיו שימו לב מה זה נוגע אלינו כל זה. כל זה היה שיעור היסטוריה, מה שהיה פעם. עכשיו צריך להבין פה לקראת מה אנחנו ניגשים. אומר הרב חרל"פ, תקשיבו טוב, הוא כמו אז, בשעת יציאת מצרים, כן, בכל שנה ושנה, בהתקדש ליל שימורים להשם, זוכה, תקשיבו טוב, כל אחד ואחד מישראל, שהקדוש ברוך הוא כביכול מטפל בו בכבודו ובעצמו, מה שנקרא יחס אישי, מקודשא בריך הוא. ובעת עריכת הסדר, וכל היום הראשון של החג, הוא יושב במחיצתו של מקום, ואור הנשמה מתגלה אז לכל יחיד ויחיד בכל אדר קודשה ומלוא צביונה. לא לפי המעשים וההתעוררות. הוא מופיע בהדרה כל אותו היום, בכלל לא קשור למצב שלך, בום! באותו רגע מתקדש החג, הקדוש ברוך הוא בא לתת לך טיפול אישי. כמו שעם ישראל היו במצרים, מצד שער התומה בא נתן להם טיפול אישי, נכנס פסח, הקדוש ברוך הוא נותן טיפול אישי. עכשיו תשימו לב. וזה קורה, זה מציאות. השאלה אם אנחנו נרגיש את זה או לא, זה כבר תלוי בהכנה שלנו. ומי שזוכה להכין את עצמו ליהנות מאור הנשמה ולהתאחז בה, אין קץ למעלתו, והאור הזה מאיר בו כל השנה כולה, באותה הדרת קודש וההופעה הגלויה שמתגלה אז. אומר, כמו שעם ישראל היו במצרים, והקדוש ברוך הוא הופיע עליהם, רוצה, לא רוצה,
נגלה עליהם מלך מלכי המלכים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. עכשיו זה מתחיל להסביר למה, תבדקו, נראה לי מעל 90% בעם ישראל עושים ליל הסדר. משהו מטורף. אני דודים של אשתי, הם מכנים את עצמם לא דתיים, אבל ברמה שחלקם טונים שהם לא מאמינים, אבל אם פתאום איזה מפגש משפחתי מתחיל לעשות פרקת המזון, ברוך אתה, אז פתאום, אז אומרים, מה קרה, ליל הסדר? ליל הסדר, את כל ההגנה מתחילתה, ועד סופה, עם ברכת המזון, עם הכל, מתכנסים. אתה שואל, רגע, שנייה, לא, לא מבין. אמרתם שאתם לא מאמינים. מה קרה פתאום ליל הסדר? לא, תראה, זה מסורת, זה לא קשור. זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. כן? והם קוראים את ההגדה. ואילו לא הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא תיים, אנו, כן, אני ולא מלאך, אני ולא שליח, 10 המכות. איך זה מסתדר? בדיוק מה שהרב חלפ אומר פה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו מופיע בלילה הזה. ולכן אנשים מצטרפים לליל הסדר. חבד, הודו, בנקוק, אלפים ליל הסדר. מה קרה? הלכת לשכוח את עצמך, איך אתה מגיע ליל הסדר? ליל הסדר זה ליל הסדר, זה לא קשור, אנחנו מתכננים את כל הטיול, אבל בליל הסדר אנחנו נהיה בבית חבד, ואנחנו נעשה את הסדר. למה? מה קרה? ליל הסדר, אחי, מה... מה אתה שואל? ליל הסדר, מה זה ליל הסדר? מה זה ליל הסדר, מה? זה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מופיע ומטפל בכל יהודי ויהודי, אז לכן כל היהודים מגיעים ליל הסדר. אפילו הבן הרשע יושב ליד השולחן. ושאני לא יודע לשאול שיהיה לשכון, למה? כי הקדוש ברוך הוא מאיר את ההערה הזאת. ואתם שזכיתם להביא את הדבר הזה, צריכים להתכונן. כי זה יהיה, זה מציאות. כל השאלה אם אנחנו נפתח את העיניים או לא. ואם נהפוך את הדף, אנחנו לקראת הסוף, ואם אין ארוך לאושר הנפלא שאפשר לזכות ביום הזה, הרי מאידך גיסא, עכשיו קצת תיתן לנו קצת עירת העונש, הרי מאידך גיסא גדלותו של היום הקדוש הזה צריכה גם להפחידנו אם לא נדע איך להכשיר עצמנו אליו ונסתיר פנינו ממנו לבלי לטעום מאותו הנועם העליון עוד קודש הקודשים. וכמו כן אמרו חז"ל על דור המבול שאת עימה מעין העולם הבא כדי שידעו מה טובה מנעו מהם. יסוד העניין, מה הכוונה? שלפי ירידת דור המבול שהתעיבו והשחיתו עד אין חקר לא היה אופן ודרך איך לעוררם לצאת מן השיקוע הנורא הוא. זולתי על ידי התאמתם תם עולם הבא אשר עין לא ראתה אלוקים זולתך. דור המבול היו בשפלות כל כך גדולה, שאי אפשר להוציא אותם רק כשהקדוש ברוך הוא אמר בואו, תתאמו קצת נועם עולם הבא כדי שתבינו מה אתם מפסידים, אולי אפשר יהיה להוציא אתכם מהבלגן הזה. אולם אם גם זה לא יועיל להם, ידעו מה טובה מנעו מהם, וזה עצמו נהפך להם לרועץ. והיו מכעיסים ובאים עד שהציף עליהם הקדוש ברוך הוא תמי המבול. הם לא רצו לקבל את זה, אז לא היה ברירה מאשר המבול. באופן, זאת אומרת שאם יש לך אפשרות לטעום טעם נועם העליון ואתה לא טועם, כאילו מגיע לך מבול. באופן שכל הטעמה העליונה, אם יסור ממנה ולא ייתנו לב אליה, זה עצמו מכביל את האבון להודיע כמה גרוע האיש על הזה. ומטעם זה תכף עם יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא מתחילים, הקדוש הזה מתחילים מימי הספירה שהם ימי הדינים. למה מתחילים מימי ספירת העומר, שיש שם קצת דין, בימי ספירת העומר, למה? כי אם עברת את פסח והחלטת לא להתמסר לאור הגדול הזה, זה דינים. יש לך כזאת אפשרות, כזאת הזדמנות. אחי, תקשיב, אתה בא, אתה משקיע פה 1,500 שקל, יש לך אפשרות לתשואה של 15,000 שקל. עזב אותך, אחי, אני עייף, אין לי זמן, דבר איתי עוד שבוע. אני שואל לך, תגיד מה, אתה נורמלי? מה נסגר איתך? שים 1,500 שקל, אתה מרוויח 15,000, מה הולך? ואם לא, אחרי זה אנשים כועסים עליך, איך הפסדת כזה דבר? אז הוא אומר, לכן, אחרי יציאת מצרים, אחרי ליל הסדר, ישר מתחיל ספירת העומר. איך ייתכן שעברת את ליל הסדר ולא אחזת את כל האורות האלה? על כן יתאמץ כל אחד ואחד בכל אימוץ וחיזוק, להכין את עצמו לקראת היום הזה, לקבל כל ההשגות העליונות והאורות הנפלאים שמופיעים ומתגלים בו בלילה ובו ביום, להתאחז בהם ולהתקדש בקדושה העליונה הנפלאה הזו. ואשרי אשרי, למי שפונה לבבו, להכין עצמו ללילה וליום המקודשים האלה. אומר הרב חלפ, הקדוש ברוך הוא, כמו שביציאת מצרים,
ירד על עם ישראל, אותו דבר, עוד שבועיים, כעת חיה, צריך להתחיל להיכנס לעניין הזה, כן? ואנחנו בעיצומם של ההכנות. להבין שזה הולך לקרוא עוד פעם עוד שבועיים בדיוק. הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו הולך לרדת לטפל בכל אחד טיפול אישי. ולכן צריך להתכונן, לקבל, להכיל את האור הזה. זה יקרה, שאלה אם אנחנו נהיה מוכנים לדבר הזה. לצאת ממצרים זה להיות מוכן, שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, יאללה, פותח את הכרכרה, תעלה. אז אנשים עולים, שאלה אם הם משאירים את הנשמה שלהם בחוץ, ועולים רק עם הגוף, וכמה חלקים מהנשמה אנחנו מעלים על הכרכרה הזאת. ולכן אנחנו אומרים שחיי האדם תלויים בלילה הזה, זה יכול להשפיע על כל השנה כולה, כי בלילה הזה יש פה איזשהו איחוד עליון בין האדם לבין לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן באמת אנחנו רואים שזה אנחנו נגמור, לא נקרא את הדברים, נגיד אותם רק בעל פה, מי שירצה אחרי זה ייקח את זה לעצמו. חילקתי לכם פה שהשם שמואל אומר שזה אחד מהחגים היחידים שמצריך כל כך הרבה הכנה. מפרשת החודש, קודם כל, 30 יום קודם החג דורשים ללכות החג. מה שלמדנו ביון דברים והלכות שעשינו ללכות פסח, זה מכל החגים, זהו שיש בו את החובה להתכונן בהלכה. ממש, לדקדק וללמוד את ההלכות. קורבן פסח, צריך לבקר את הקורבן, 4 ימים מראש. ולכן באמת צריכים באמת להתכונן, יש לנו שבת הגדול, יש לנו שבועיים בין הזמנים, מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם, זמן רגוע להתכונן ליום הגדול. איך מתכוננים? לימוד הלכות פסח, אפיית מצות, ולעבור על ההגדה ולהכין פירושים. ממש להכין פירושים, לשבת, להגיע, כבר עם מה שנקרא סטפה מוכנה. אחרי זה כמובן, מה שיש סבלנות להגיד, מה שלא לשמור לעצמכם, לפי המצב, אבל להגיע, שאתה מגיע מוכן. אני אומר, צריך גם לדעת שיש להורים ציפייה גדולה, שברוך השם, שלחנו את הילד לישיבה, אז נו, עלה לסדר, רוצים לשמוע משהו, רוצים ליהנות מהפירות. כל השנה מתמודדים, הילד לא נמצא קרוב, איך אומרים, גולה למקום תורה, אז זה הזמן להחזיר. איך מחזירים? אתה התכוננת, הכנת את עצמך לסדר, מגיע, פה דבר תורה, שם דבר תורה, מסרים קצרים וקולעים, זה יכול לשנות את כל העסק, לתת עוד נופח ועוד חיזוק. חזקים וברוכים תהיו להשם. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, תן לנו פה כיבוי פה, זכיר.